טוב, שאלה שמאוד מתבקשת. שלום לכבוד הרב זמיר כהן, ותודה רבה על השיעורים הנפלאים. השבוע נפלה אבן מהכותל המערבי, בדיוק במוצאי תשעה באב, ורציתי לשאול מה דעתו של הרב על כך. האמת שהתופעה הזו באמת מפליאה. אנחנו אמנם לא נמצאים בשניים כדי לדעת החשבונות של בורא עולם, אבל כולנו יודעים שאין דברים שקורים במקרה. כל דבר נעשה בהשגחה פרטית, בפרט דבר כזה משמעותי, שאבן שאלפי שנים נמצאת במקומה, נופלת מתי? מוצאי תשעה באב, היום שבו נשרף בית המקדש. דבר שהוא לא הגיוני. אבל כשבוחנים איפה זה נפל, זה כמו שהכותל צועק על אלבונו. האבן הזו נפלה בדיוק ברחבה שרוצים לעשות לרפורמים. שם נפלה האבן הזו. זה, יש פסוק, אבן מקיר תזעק. פסוק. לפעמים האבן יכולה לצעוק מתוך הקיר. למה אתה עושה לי דבר כזה? ואנחנו כבני אדם שצריכים לעשות חשבון נפש לעצמנו, צריכים לבדוק, הרי מה זה כל הרפורמים האלה? זה עוד סוג של קלקול שהתחיל בעולם לפני פחות מ-200 שנה, והובילו את יהדות ארצות הברית להתבוללות נוראה. עצם זה שעומד אחד שקורא לעצמו רבי עם כומר, הוא עם תלית וזה עם צלב, ומחתנים יהודי וגויה. כמה רפיון זה גורם לכל משתתפי החתונה הזאת כביכול, שכל הנושא הזה של נישואי תערובת הכל, אם היה רק כומר, אז כל בחור יהודי שבא לחתונה של החבר שלו מרגיש בושה, תראה, הוא מתחתן עם גויה, אבל הוא רואה רבי שם, שהוא לא יודע שהרבי הזה זה סנדלר, בכלל לא קשור, מה הוא יודע בתורה? כלום הוא לא יודע בתורה. זה כמו שרופא מנתח התברר בסופו של דבר שהוא בכלל לא למד רפואה, הוא למד להיות מהנדס בניין, ומה שהוא למד בהנדסה הולך לעשות ניתוחים לאנשים, כי נראה לו שהעצמות דומה לשלד של הבניין על אותו עיקרון, מה יעשו לאדם כזה? יעמיד אותו למשפט. זה כל אלה שקוראים לעצמם רבנים רפורמים. זה התוצאה שלהם, שהובילו את עם ישראל לסוג של שואה שקטה, מה שקורה היום בהתבוללות בעולם. עם ישראל בשואה, 6 מיליון נהרגו בשואה, זה היה שואה רעשנית. ויש שואה שקטה שנאבדים מעם ישראל מיליונים. זה מיליונים כפשוטו, זה לא מספר על דרך ההפרזה, מישהו יודע מה שקורה. בתי כנסת שלהם הפכו אותם כמו כנסיות. איך שהכנסייה, יש את הפסנתר הזה עם העוגה והמקהלות וכל זה, עשו אותו דבר. כשאהוד אולמרט היה ראש עיריית ירושלים, ראיתי איזה כתבה שהוא, ראיון שהוא נתן לאחד העיתונים, הוא אומר, הוא היה בארצות הברית, ביום כיפור, הולך לבית כנסת, ולאיפה לקחו אותו? רפורמים. הוא אומר, אני לא האמנתי, הוא לא אדם דתי, אבל הוא אומר, לא האמנתי למראה עיניי. זמרת אופרה כושית נמצאת שם, והיא שרה את כל נדרה. לא יהודיה בכלל, והיא שרה את, מנגנת את כל נדרה. והגבאי מסתובב בין כולם, וכותב קבלות, ליל כיפור. כל אחד צריך לכתוב צ'ק על הכיסא שהוא קנה ליום כיפור, הרי איפה ימצאו אותו? הוא בא רק בכיפור לבית כנסת. אז בליל כיפור כותבים צ'קים, והגבאי כותב לו קבלה, זה כיפור, זה צורה, כמו נוצרים עשו את זה. הזיוף הזה הוא נורא. אז לא מספיק שהרסו בתי מקדש מעט בעולם, קלקלו אותם כמו כנסיות עשו אותם, עכשיו באו גם לכותל, רוצים לקחת חלק שם. אז זה לא פלא שהכותל תובע את אלבונו וצועק, אני לא רוצה להיות כאן. כשאבן נופלת, מה זה אומר? אני לא רוצה להיות, אם זה מה שאתם עושים לי, אני מעדיפה לא להיות כאן. זה מה שכתוב שם בפסוק, אבן מקיר תזעק. אז שוב, אנחנו לא בשמיים כדי לדעת חשבונות של בורא עולם, אבל מוסר השכל לקחת לעצמנו להפיק לקחים, זה ודאי שהחובה מוטלת עלינו במצבים כאלה.